השיר נקרא ילד. כולנו, הוא מדבר על כולנו, כולנו היינו ילדים וכו' וכו'. יש ילד בנו גם כשאנחנו מבוגרים. נתחיל מוזיקלית. מוזיקלית אין פה הרמוניה. הרמוניה זה הקולות שאני עשיתי, הסוג של הקפלה. בכוונה רצינו שהכל יהיה ממש ממש, הכל יצא מתוך הנפש. גם המוזיקה תצא מהנפש, גם איך שהיא באה לידי ביטוי, בלי גיטרות ובלי שום דבר. כמעט ואין שם כלים, יש שם קצב, קולות ושירה. הרעיון הוא שכשנולד מישהו, בין אם שני האנשים עכשיו שאני מדבר עליהם, בין אם שני הילדים נמצאים באותו ילד, או בין אם זה אנשים שונים שכל אחד יעשה את המחשבה לעצמו, ואז אנחנו אומרים שזה יהיה צדיק הדור, הוא כל כך גאון, הוא יהיה טייס, הוא יהיה זה, הוא יציל את העולם, הוא שם בלבו שתכננו לו תוכניות. אנחנו לא מכירים אותו ולא רואים מסכן עד כמה האשמה שלו צועקת ואומרת, הלו, איפה אני? וזה משל לאחד שתמיד אמרו, הוא יהיה משהו מיוחד, ובסוף הוא גומר באיזה, יודע, מאורת סמים, עם כמה חכמים גדולים שבדיוק אמרו, עם כל מיני כאלה שרצו, ניבאו להם הצלת העולם, ואז הם, אתה יודע, אף אחד לא באמת הכיר אותם, אז ברחו לאן שברחו. מצד שני, יש את הלא מיוחסים, שחרצו להם את הדין כבר בגיל 4 או 5, זה טיפש, זה לא יצא ממנו כלום, תראה את ההורים שלו, תראה איפה הוא חי. ומתוך ההתנהגות הזאת איתו, הוא נכנס לאיזשהו מרמור, שפתאום תמונה שונה, דווקא אחד כזה מגיע אף רחוק. במקומות שאפילו אנחנו לא יכולים להכיל, כי אנחנו לא יכולים באמת לקלוט מה יש בו, הילד הזה. ובגדול שני הילדים האלה נמצאים בכל בן אדם. השאלה, עם מי הוא בוחר ללכת את הדרך? עם זה שהוא נכנס איתו לפינה, וזה הוא מרים ידיים ונכשל, או עם זה שרוצה לנגוח את הקירות ולפרוץ את המחסומים של העולם הזה. וזהו, זה נקרא ילד. נראה לי, כי שניהם נמצאים בתוכנו. כולנו מחכה דרך אין סוף להפתעות. תסתכלו איך לא טוב לילד, איך לא שרדות לו דמעות. הוא טיפס עד למעלה ועף כמו ציפור, וכל השופטים עיוורים בינתיים, הם לא רואים.